תכירו, זאת ניקול. יש הרבה דברים שאנחנו יכולים לספר לכם על ניקול, למשל שהיא מכורה למקרונים, שיש לה אובססיה לכל מה שקשור ללואי ויטון ודיור. אבל הדבר הכי חשוב שאתם צריכים לדעת על ניקול, הוא שהיא לא מתפשרת על השמפניה שלה. ניקול אוהבת להעמיד פנים שהיא חיה בצרפת, מה שמסביר אולי את הכובע המוזר הזה שהיא חובשת לפעמים. בישראל, אתם מבינים, לא ממש יודעים מה זה שמפניה אמיתית. זה לא שמפניה. זה לא שמפניה. גם זה לא שמפניה. לא כל יין מבעבע זה שמפניה, אוקיי? רק שמפניה שמגיעה מחבל השמפיין שבצרפת נחשבת לשמפניה. שמפניה אמיתית זו שמפניה שמורכבת משלושה סוגי ענבים, פינו נואר, מניה ושרדונה. וכדי לייצר שמפניה אמיתית צריך להמתין 15 חודשים. אנחנו במועט מכפילים את זמן הייצור כדי להפוך את השמפניה ליותר מורכבת ועשירה בטעמים. בקיצור, שמפניה אמיתית זה... נו? טוב, אולי די לאכול את הראש. תביא לי שמפניה של מועט כבר? כן. שמפניה אמיתית זה מועט. תודה, אני אתראה בבית מאושרים. גם ניקול מוכנה לחגוג איתנו ב-17 ליוני את מועט פארטי דיי, יום המועט הבינלאומי. ומה איתכם?